שלום וברכה. ג'וי היה אחד המתאגרפים החשובים ביותר בעולם. הוא היה יהודי, אבל חוץ מזה הוא לא ידע על זה שום דבר. הוא אפילו לא ידע שהשם המקורי שלו זה יוסף. האדם הזה במשך כל החיים שלו רוצה רק לנצח את היריבים שלו. הוא רוצה להגיע לאליפות, והוא הגיע. הוא הפך להיות לאחד מאלופי העולם. אולי היהודי היחידי שזכה בתואר הזה. הבן שלו היה סטודנט בארצות הברית, והוא רואה שלפתע הילד שלו הפך להיות מעודן יותר, נחמד יותר, קשוב הרבה יותר. יום אחד הוא יושב איתו לשיחה והבן שלו מגלה לו, אבא, אני החלטתי לחזור בתשובה. מה זה אומר? זה אומר שאני רוצה להיות יהודי שומר תורה ומצוות. אוקיי, מה זה אומר? זה אומר שאני עוזב את האוניברסיטה. אני נכנס ללמוד בישיבה. אמר לו, תשמע, בני היקר, אם זה מה שעושה לך טוב, עולם חופשי, עולם ליברלי, תעשה מה טוב לך. הבן, שהופתע מהתגובה של האבא, התחיל ללמוד בישיבה, ולאט לאט התחיל לשנות את הביגוד שלו, את הדיבור שלו, את כל הסגנון שלו. יום אחד האבא שלו קורא לו ואומר לו, תשמע, אני במשך כל החיים שלי חי חיים של תחרות. אני מעניין אותי דבר אחד, להשכיב את היריב שלי על הרצפה, ולקבל את התואר. עכשיו, אחרי שכבר ייסעתי את כל התארים, אני מרגיש קצת חלול. הגעתי לפסגה, ואני מגלה שאין שם שום דבר. לעומת זאת, אני רואה שאתה עם חיוך על הפנים. אני מרגיש שאתה יותר מלא ממני. ואני מבקש ממך, תלמד אותי, מה הסוד שלך? הילד הוציא גמרא, ואמר לו, אבא, זה הסוד שלי. הספר הזה, זה ספר התורה של העם היהודי. זה ספר שמשה רבנו קיבל בהר סיני. הוא קיבל תורה שבכתב, הוא קיבל גם תורה שבעל פה. ואני במשך כל היום לומד את התורה הזאת. היא מחכימה, היא מדהימה, היא מעניינת. כדאי לך לטעום. אבא אמר לו, אתה יודע מה? קניתי. אני רוצה שנתחיל ללמוד ביחד. ופה הבן שלו נתקל בבעיה. מצד אחד, אבא מדבר רק אנגלית כבדה. גמרא זה בלשון ארמית, זה בעברית לשון הקודש. איך אני אצליח לתרגם לו את זה? אבל הוא לקח את האבא בתור פרויקט. וכל יום, אם היו נפגשים פרונטלית או בטלפון, היו לומדים 10 דקות, רבע שעה, רק כדי להתקדם איכשהו, רק כדי לנסות להבין, לטעום את מתיקותה של התורה. לאחר שנה, בשעה טובה ומוצלחת, הם הצליחו לסיים את הדף הראשון במסכת ברכות. אבא כל כך שמח, היה כל כך מאושר, עברה לו שנה מתוקה, הוא התחיל לשמור שבת, להניח תפילין, אבל לסיים דף מהתורה שאלוקים נתן למשה רבנו, הוא הרגיש שהוא אדם שיש לו זכויות מרובות, והוא ביקש לציין את היום הזה. הוא מבקש לעשות מסיבה. הבן שלו אמר לו, תשמע, בכבוד, מה שתגיד אני איתך. הוא לא האמין שאבא שלו יזכור אולם אירועים, יזמין 400 מוזמנים, ויבקש שגדול הדור, רב מוישה פיינשטיין, יגיע לאירוע שלו. הבן קצת הרגיש נבוך. מה אני אגיד לרב? אבא שלי סיים דף. בדרך כלל אנשים מסיים מסכת שלמה, את כל השס. דף! הלך לרב ואמר לו, כבוד הרב, מה אני עושה עם האבא? אמר לו הרב, מה זאת אומרת? אבא שלך אדם כל כך מוכר, הצליח לסיים דף גמרא, אני אבוא בכבודי ובעצמי. אני אכבד אותו. הרב מגיע לאירוע, מאות אנשים, כולם מוחאים לו כפיים, ואותו מתאגרף מרגיש בפעם הראשונה בחיים שלו, שהוא באמת הפך להיות אלוף. אלוף עם תוכן פנימי. לאחר שהלילה המדהים הזה מסתיים, כולם מברכים אותו שיזכה לסיים עוד מסכתות רבות, את כל השס. והנה בבוקר, הבן שלו מקבל שיחת טלפון. אבא שלו לא התעורר. הוא מת. מוות שנקרא מות נשיקה. הוא לא ידע מה לעשות, איך זה יכול להיות? אחרי כל מה שהיה. הוא מטלפן לרב פיינשטיין שאומר לו, אני מגיע להלוויה. והנה בהספדים. אומר הרב פיינשטיין, תדעו לכם חברים יקרים, בשמיים אחת המצוות שהכי מחשיבים אותה, זאת מצוות לימוד תורה. כל אחד ואחד מאיתנו רוצה לקנות זכויות לעולם הבא. כל אחד מאיתנו רוצה לקנות עולם הבא על ידי מסכתות שלמות, על ידי שס שלם. אבל האדם הזה קנה את עולמו בדף אחד. הוא עשה מה שהוא יכול, הוא עשה מה שהוא מסוגל. ואני מבטיח לכם
שהוא זכה גם לעולם שכולו טוב. חברים יקרים, אנחנו בשעה טובה מתחילים את פרשת בראשית, ספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. שואלים המפרשים, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בראשית, יש שני דברים שנקראים ראשית. אחד, זה ישראל נקראים ראשית. ראשית בכורי ישראל. הדבר השני, זאת התורה שלנו שנקראת ראשית. הקדוש ברוך הוא ברא את עם ישראל כדי שיעסקו בתורה שלו, כדי שיעסקו בכל הזכויות, השפע והברכות שיש בבריאה כולה. ולכן חברים יקרים, בואו נלמד מאותו אדם צדיק, מאותו אדם שביום האחרון של החיים שלו זכה לזכות בהכל, הוא זכה בזכויות של תורה קדושה. בואו נתחיל ללמוד את התורה מחדש, בואו נתעמק בה, בואו נקיים את מצוותיה, בואו נעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא, ונזכה כולנו לשנה טובה, מתוקה, עם המון זכויות רוחניות וגשמיות כאחד, אמן ואמן.